חברים יקרים, אני היום הולך ללמד אתכם איך להתקין ברול סטארט סיטי. קודם כל תכתבו את הדבר הזה, תלחצו על הדבר השני שאתם רואים פה, תלחצו הורד, או שתלחצו ככה למטה למטה, אתם רואים עדכן, אתם לוחצים פה, עושים הורד מחדש, עושים ככה, מחכים דקה, 2. אתם מחכים חברים? כמה דקות אפשר לחכות. אז חברים, שימו לייק, סאב ושיתוף כדי לראות עוד תכנים כאלה. זה עוזר לי מאוד אישית. אני רוצה להגיע ל-50 סאבים ו200 לייקים כדי לעשות לכם הגרלה למשתמש פורטנייט שלי. זה הסרטון הראשון שעשיתי, אז תנו לייק, תנו סאב ותצפו בסרטון. אתם צריכים לחכות כמה דקות כדי שזה יטען. אז תגידו לי אם אתם רוצים סרטון על לשחק איתי בפורטנייט או לייב. כדי להגיע ללייב צריכים 50 סאבים, אז תנו בסאב. אז חברים, הנה אתם לוחצים פה, עדכן, אתם לוחצים הורד, פתיחה, Only my heart is strong as a right blade. סיימתי את זה, הייתי רנק 30. אז זה הכל היום, ביי ביי חברים, נתראה בסרטון הבא.